בגלל המצב עם איראן בימים האחרונים, ראינו היום את השוק הישראלי מזנק עם פתיחת המסחר. והרבה אנשים רוצים להצטרף ולהגיד, אני גם רוצה להרוויח מהדבר הזה. אז אני אתחיל מהסוף, מי שכבר יש לו את ישראל בתוך ההשקעות שלו, כי זה חלק מאסטרטגיית ההשקעות שלו, הרוויח. היום הוא נהנה מצמיחה מסוימת, כמו שכל מי שמפזר השקעות ואחד השווקים עולה, מרוויח. אבל מי שהיום רואה את הדבר הזה ורוצה להצטרף בגלל הפומו, כנראה שאין אסטרטגיית השקעות מסודרת עדיין. צריך לסדר אותה, ואז ליהנות מהצמיחה הזאת שהיא תגיע בהמשך, או תגיע מדי פעם בחדות. מה שאני כן ממליץ לכם, זה לא ללכת all in עכשיו, ולא להשתגע ולהגיד, אני חייב להצטרף לגל העולה הזה. כי מי שרודף אחרי תשואות, תמיד יסיים עם פחות כסף, מאשר מי שעובד מסודר, עם תכנון נכון להשקעות שלו. אז אני כן ממליץ לכם להבין כמה אחוז מהנכסים אתם רוצים לחשוף לכל השקעה, ולשמור על זה לאורך זמן, ושלא יהיה מצב שנכס אחד קיבל יותר או פחות אחוזים ממה שתכננתם לו בחלוקת האחוזים בתוך ההשקעות שלכם.